עצובה, אני משמיע לה שיר מהמחתרת, היא לא יודעת את המילים, אבל היא כבר בוכה. ואז בטון שביר היא אומרת שכזה שיר עליה אפשר עוד לשיר, והיא בורחת חזרה. בינתיים היא סוג של כאב, עד שמרגישים שאפשר לחבק אותה. לבינתיים היא סוג של כאב, עד שמרגישים שאפשר לחבק אותה. נועה אומרת שהיא